שיר שאני לא יודעת איך קוראים לו. מקווה שאתם עדיין איתי. כאן בוקר של יום רביעי, שקט למדי, ולי יש 3 ימים להפוך לבן אדם. כמו ששמעתם, 3 ימים. לא מתביישת, אני כבר בת 17 ועוד לא התנשקתי, אז כל מי שחושב שהוא חצי נסיך, שיתקשר ל-666-7722. בדידות זה דבר נורא. המינגווי היה בודד, התחיל לשתות, השתגע, לקח עובד צייד, דחף את הקנה בפה ועם הפון של הרגל לחץ על הלדת מרוב שהרופא היה ארוך. אני מניחה שזה הסדר. בדידות, התמכרות, שיגעון, התאבדות. יופי, אני בשלב הראשון. יוסי! מה העניינים? אמא התקשרה אליי. הם בשיקגו. התקשרו אליה, אמרו שעשית בלגן. יוסי, באתי לקחת אותך. יוס. זה לא השם שלי. וואלה, שכחתי. איך קראת לעצמך? ג'ייסון, ג'ייקו? ג'ו! בקיצור. ג'ו. תראה, אני יודע שלא הייתי כאן הרבה זמן. אבל הנה, עכשיו אני פה. טוב? תעשוף את הדברים שלך ונעוף מפה. טוב מאוד, יופי יופי יופי. אתה אדוני מפותח. מה, אתה דפוק בשכל? כן. סליחה. אתה לא דפוק. אתה שומע אותי? אם מישהו קורא לך דפוק, אז אתה אומר לו, אמא שלך דפוקה, יא בן זבל זונות. כן, אני יוסי. ג'ו. ג'ו, ואני לא דפוק. טוב. תגיד. מה? אין, אתה דפוק. אמא שלך דפוקה, יא בן זבל זונות. אני ג'ו ואני לא דפוק. אין, מחר לא יוצא מהמשרד שלו אם אין תוספת. לא מכירה אותי. אני מכירה אותך, מזה אני מפחדת. אבא שלך ישן? ישן, נתתי לו את התרופה. הלילה, לילה, לילה. אין הלילה, לילה כלום, אני בנידה עדיין. נהנה, מתוך החודש יש לי בדיוק יומיים חלון לסקס. וגם בו אבא שלך בטח יפריע. טוב, הוא ישמע אותך. איך ישמע, איך? עם התרופה אולי היה שומע גם אם פיל סקאד היה נוחת לו מחוץ למקלח. פוק, כל הקוקסטאקרים, הבני זונות, לא אכפת לי מה תגידו, אבל בת הים הקטנה זה הסרט הכי טוב של דיסני. הם עושים סרטים, הבני זונות, שגורמים לך לשכוח את כל החרא של העולם. ניקו, תפתחי. מה הנגישה הסודית? נו, יאללה, ניקו, את שומעת שזאת אני. איך אני אדע שלא אומר לי כך? רוצח אלים שמאיים אלייך לשכנע אותי לפתוח לך את הדלת. נו! או, לולי! לולי, נכון? את יכולת פשוט להגיד שזה בת. נו, איך היה בבימבו, עשית טיפים? הוא שוב חזר. מי? לא נכון. מה הוא עושה ממך?
אין לי מושג. נראה כמו רוצח סדרתי. הוא חתיך? רוצח סדרתי, אני אומרת לך. אבל חתיך? קצת. תרדי משם. תהיה עצובה שאני אמות? לא. אם את תמותי, אני אתאבד. כבר החלטתי, אני אכנס לאמבטיה ואני אמות כמו בת ים. אל תדאגי, אני לא אעשה את זה לפני שאקבל נשיקת אהבה אמיתית. ניקו, אף פעם לא התנשקת? לא. אני רוצה אהבה, לא להתנשק סתם כמוך. ניקו, את לסבית? את לסבית. לא את. את פשוט מדברת כמו לסבית. אני לסבית, טוב? בואי. נו, שבי. רוצה ללמוד או לא? אוקיי. תדמייני שאני זהו. תעצמי עיניים. תרפי את השפתיים. הכי חשוב שתרפי אותם. ואז כשהוא מתקרב ממש, תוציא את הלשון טיפה. פחות. את עושה לי נזק פסיכולוגי. שתדעי שאת עושה לי נזק פסיכולוגי, אין אני לא מתנשקת בחיים, זה קשה מדי. ג'וש, אני אספר לך סוד. סוד לא טוב. ואחרי זה אני אלך. ואם תרצה לבוא איתי, אז אתה יכול. ואם לא, אז אתה לא חייב. אתה לא מספר את זה לאף אחד. נשבע? טוב, אז אני הולך להביא את הטופס חופשה שלך, אה? היי, אל תדאג. הפעם אני לא עזב בלעדיך. באמת. בסדר? ניק, אני יכולה לספר לך משהו? לא. אני חושבת שאני בהיריון. יוסי. ג'ו! היא סוג של מבחן, בשביל שנינו. אני... יוסי. ג'ו.
תראה, הכנתי רשימה של דברים שאני צריך לעשות בחיים שלי. לתקן. ואתה רואה מה הדבר הראשון שכתוב? אתה קורא? להביא את יוסי. אני לא יוסי. מה שאתה צריך זה לקחת את עצמך בידיים. אני לא יודע, תכיר אנשים חדשים, תראה עולם. תכיר בחורה. יוסי, ג'ו, ג'ו. אתה נגעת פעם בציצי? אני דואג שאתה נוגע בציצי. לגעת בציצי. יוסי, יש משהו חשוב שאני צריך לעשות. אז אתה תשב לך כאן, אני חוזר תוך שעה, שעה וחצי. בינתיים, תחשוב על מה נעשה מחר בבוקר. גן זואולוגי. נפתח בתשע וחצי בבוקר. סגור. לא סגור. נפתח בתשע וחצי בבוקר. כן. לא סגור. מחר. נשבע? נשבע. דברים שצריך לעשות. אחד, להכיר אנשים חדשים. שתיים, לראות עולם. שלוש, להכיר בחורה. ארבע, לגעת בציצי. של בחורה. חמש, להשתחרר. להוריד את הקסדה. היי, תישאר שם. מה אתה רוצה? מוטי! אפשר שנדבר איפשהו? מה אתה רוצה? להציל אותך. את לא צריכה לעבוד במקום כזה. למה את פה? מקום כזה? למה אתה פה? כדי להציל אותך. אני נותנת לך עוד הזדמנות להגיד משהו יותר חכם מזה. מוטי! אני לא רוצה ממך כלום. איך קוראים לך? ככה בני אדם נורמליים מתקשרים. נעים מאוד, אני לולי. אדם. מה מביא אותך לבימבו? אדון. אתה רוצה אותי כתחביב? אני סופרת עד חמש והולכת. אחת. שתיים. בואי נשחק משחק. אמת ושקר. מקורי? תתחיל. תתחילי את. אני בת 18. שקר. למה שקר? בת כמה אני נראית? אני לא רוצה לשכב איתך. שקר. אמת. אמת? אני לא ידע בך בחיים. אני הולכת. שקר. יש לי חבר. שקר. אני בהיריון. אמת. אני צודק? אמת? וואו, מאוחר. אני צריכה ללכת. ביי. ביי. אם לא תחזיק אותי, אני באמת אלך. אופס. נו, כן, כן, דבר. נו, איך היה? נו, מה היה? נו, בנצי. נו, מה היה? נו. היא הייתה שיחה טובה מאוד. הם מדברים על קיצוצים שם. אבל איך שמירו הסביר לי, אז הם כנראה יוציאו אותי לחופשה ויחזירו אותי תפקיד אחר, שזה בכלל, הם אמרו לי שזה... הם מפטרים אותך? לא. זה רק לכמה זמן, ואז הם יחזירו אותי, אוקיי? אני נכנס להתקלח. רוצה לבוא להתקלח? אני לא יודעת מה להגיד לך. אני לא רואה את עצמי... יש מים חמים?
יש מים חמים? יש או אין מים חמים? את מוכנה לעלות לי? יש או אין? מה אמרת? שאני לא נשארת ככה. מי את חושבת שאת? לא! אני הולך. אני הולך. תגידי לי, מי את חושבת שאתה? אפילו דוד! דוד! את לא יכולה להגיד לי כמו שצריך. בנצי. אני רוצה לקחת ממך כלום. אין דבר כזה. כולם רוצים. אני לא. אנחנו עומדים במקום כבר הרבה שנים, ריבונו.
ויש לי חלומות גדולים, ויש לי שאיפות מעצמי. אני רוצה שמישהו ינשק לי את היד, ישיר לי, יגיד לי שאני יפה. אני מבקשת כל כך הרבה, ריבונו. כן. כן. מה רומנטי? אני רומנטיקה אני. נשבע לך. שנתיים לא הוצאתי מילה, אתמול יוצא ממני את כל הרעל שהיה לי. נו. כן. לא. אני לא מוכן, מירו, נו. אני אומר לך, היא לא מהנשים האלה שאוהבות הפתעות. מירו, מירו. הלו, מירו, אתה נקטע לי. מירו, הלו. ניק. את יודעת כמה שאני אוהבת אותך, נכון? לכבוד מה כל האהבה הזאת עכשיו? הוא יבוא לפה. ידעתי, זה תמיד עולה לי במשהו. נו, בבקשה, בבקשה, תהיי נחמדה עליו. אני אוהבת אותך לנצח אם תהיי נחמדה עליו. לא נחיה לנצח. טוב, אז ניקו ו... ג'ו. ג'ו, יופי. אני בטוחה שתסתדרו מצוין אחד עם השני. שנייה, אחת עם השנייה, אני פשוט נקבה, יש לי איבר מין של נקבה, אז אני כנראה נקבה. תודה, ניקו, על אינפורמציה חשובה. אין על מה. אנחנו בחוץ, תצעקו אם יש בעיה. באתם באופניים? אם אתה מתכוון לעשות כל מיני דברים שמפגרים או משהו, אז תדע שאני לא עומדת לעזור לך בשום צורה, אז אם אתה, לא יודעת. רוצה להקיע על עצמך או משהו? תעשה את זה בחדר של לולי, זה שם. אח שלך, נולד עם הקסדה? לא, נפלה עליו טלוויזיה. מה את צוחקת? זה מצחיק. תפסיקי לצחוק. כשהוא נולד, אז התפללתי בלב שלי שהוא ימות. שיקרה לו משהו נורא. ואחרי שנפלה עליו טלוויזיה, הוא פחד להתקרב לטלוויזיות, אז כמו אידיוט הייתי יושב שעות מול הטלוויזיה, עם מיקרופון וחוט, ומקליט לו את כל הסרטים שהוא אוהב על קלטות של טייפ. אז נתקעו לו כל השירים. זה הדבר היחיד שהוא באמת אוהב. חוץ ממך. מה אתה יכול להגיד לי על אח שלך? אני לא קונה את הפוזה הזאת של הגיבור, הוא מסתיר משהו, נכון? שקט! מה שקט? אתה בבית שלי, הדפוק. אמא שלך דפוקה, יא בן זבל זונות. אני ג'ו ואני לא דפוק. אמא שלי מתה. היא התאבדה. זה תורשתי, אתה יודע, התאבדות. זה כמו דיגה, זה כמו הדיכאון, זה עובר בגנים. מן האבן ומים הרחוב עולה אל השמש. ובינתיים... אתה רוצה לראות טלוויזיה? לא! עכשיו שם בלי טלוויזיה, אז מה אתה רואה כל היום? שומע רדיו. אתה מקשיב ל-98 במקרה? לא. אז תקשיב, זאת התחנה שלי. מה, את יכולה לשדר אפילו עכשיו? ברור. הוא נסע. לאן הוא נסע? הוא נסע עם לולי, אבל הוא נסע של... טוב, חדשות פרשישות, אדם נסע עם לולי, הזונה. שתדעי שאת זונה, לולי, שאת זונה. וואי, נהיה קר. אני מתה על החורף הזה. מי הילד שלך? מה אכפת לך? את רוצה אותו? אף אחד לא ממש שאל אותי. אני שואל ברצינות. את רוצה אותו או לא? אני חושבת שכן. אז תעזבי. את הבימבו? כן. תלוי.
במה? בך. אני רוצה שתרקדי רק בשבילי. אז תמשק אותי. בוא. אל תסתכל עליי ככה. חכה רגע. אני עושה ניסוי. איזה ניסוי? אני בודקת את האנשיות שלי. האנשיות שלי מתעוררת, אני בודקת את זה. תשיר שיר. שלה-לה-לה-לה-לה, אל תפחד. עשה את זה מיד, ורק נשק אותה. מצטערת! אני הולך. אתה יודע מה ההפך מאהבה? אדישות. אז תעשה משהו. תגיד משהו. תחבק אותי. תנשק אותי. תעוף מפה. קח את המפגר שלך ותעוף לי מהחיים. אני אמצא קרחון אחר להתחבק איתו. מצטערת, אני שומרת את הנשיקה הראשונה שלי כבר כמעט 18 שנה, אני לא מתכוונת לבזבז אותה על בחור מפגר עם קסדה. אני מצטערת שקראתי לך ככה, אני לא מתכוונת לזה. אם היית מקשיב לתחנה שלי, היית יודע שעד היום בערב בחצות אנחנו נגיע לסיק לנשיקת אהבה אמיתית. אז אם לא הייתה לך מה שמסתמן פה סנאריו הגיוני, אז אולי תראי את הדבר המטופש הזה מהראש שלך, יש סיכוי שאני ארחם עליך ואיך השם לך, כי יש לי לב טוב בעצם. אדם, מה עושים כדי לנשק בחורה? הרסת הכל גם איתו? אני שונאת אותך. תעופי, ככה יהיה לי קצת שקט. תקשיב לי פעם אחת בחיים שלך. כמה שאנשים יהיו נחמדים אליך, זה לא כי אכפת להם ממך. אתה שומע? לאף אחד בעולם הזה לא אכפת ממך. לא לאימא שלך, שנמצאת חצי עולם ממך, ובטח לא לאדם מטומטמת שפגשת לפני שעה. כל סביבך, אני בהיריון, את פוגשת נסיך והכל לפי בקשתך, ואני כאן, הקהל הנפלא של לולי צריכה להמשיך למחוא לך כפיים? אם את רוצה, אני אעלם לך לתמיד. כן. את באמת רוצה שאני לא נחיה לנצח. תקחי את זה בחזרה. לא, אני תקחי את זה בחזרה! ניקו, אני צריכה ללכת לעבוד. מחר אתה חוזר למוסד. לא. אדם! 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 לא! אני מצטער, אדם! מישהו מקשיב לי? מישהו מקשיב? אני מדברת לעצמי פה כבר שנה שלמה. אם מישהו מקשיב לי, אז שיבוא. שיבוא בבקשה. ירדנה! זה ג'ו, אח של אדם השכן. אכפת לך שייכנס? למה? איפה האח שלך? הוא יצא לחברה שלו. יש לו חברה? כן. לך, יש חבר. את בוכה? את בוכה? אל תבכי. כן, יופי. באתי בסופה הזאת, דאגתי אם הכל בסדר, אבל אני רואה שהכל מצוין. מה אתה עושה פה? תצא לי מה... לאן אתה הולך? שם! אל תפחד, איך קוראים לך? נעים מאוד? אני בנצי! בנצי, תירגע, מה אתה עושה? למה באת? תקשיב, אמא שלי עומדת לי שנים! מה אתה צריך בחורה שיש לה דעות על כל דבר? קח מישהי שתנקה לך ותבשל לך וזהו! אני אומר לה, אמא, זה עולם מודרני. היום לנשים יש זכות להביע את הדעות שלהן, להתפתח. עכשיו אני מבין שהיא צודקת. נשים צריכות לסגור את הפה ואת הרגליים שלהן ולנקות לרוב איתה. אל תחזור אליה בחיים שלך. ירדנה, הכירתי, אני חשבתי על זה הרבה. אה! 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 אה
זה אני? כמה פעמים אני צריכה להסביר למוח המודגר שלך שאני רוצה שתצא החוצה? אם אני יוצא מפה אני גומר על החיים שלי, ירדנה! אין לי שום סיבה לחיות! ירדנה, מה שקורה מכאן הוא על הפסטר. בסופה כזו. היי, היי, תן לי לעבור. איפה את גרה? תן לי לעבור. ניגה! אצי! ניגה! אצי! ניגה! אצי! הכל אני הורסת. הכל, את החיים שלי אני הורסת. לא! זה אני. אני מסריח, לולי. שנים אני מחפש אהבה ברחובות של העיר המזוהמת הזאת, לולי. אצל נשים שאין להם אהבה בחינם. וזה, זה דפוק לגמרי. אני יודע, והיום אני משלם את המחיר על זה, לולי. אני לא מבינה מה אתה מנסה להגיד לי. אני לא מבינה. אני חולה. את, את עשי הכל למען אהבה. אנחנו לא ראיתי בחורה שיוצאת בסופה כזאת לחפש מישהו. מגיע לך אהבה. מגיע לך נסיך שיבנה לך ארמון. כמעט חצות, אני הולכת. חכי רגע! עוד קצת. זה בדם שלי. נדבקתי. לפני חצי שנה. כולם אומרים לי שהיום חיים עם זה. אפשר לחיות, אבל צריך סיבה לחיות, לולי. אני הולך. חכה. חכי עוד דקה. שום דקה, אני הולכת, אני לא אדבק ממך. דיוקי! ומה? ובשמזל, איזו מסכן אומנם. אל תלך. אל תחבק אותי אם אתה לא רוצה, אבל בבקשה, אל תלך, אני סתם אמונה לך, אני לא אפריע לך. אתה בכלל לא תרגיש שאני פה, רק אולי תשאר. טוב? טוב? אם תגיד טוב, אני לא אדבר יותר. אני יצור מסכן ואומלל! אני יצור מסכן ואומלל! אידיוט, זה מהסרט של בת אבא! למי? את קוראת! יצור מסכן ואומלל! אני לא אגע בך. אני שונאת אותך. אמת. שקר. אמת.
לפעמים כשאין שמש, אז אין סיבה לחיות. לולי, אני מורישה את הרדיו שלי לתינוקת שלך. תמכרי אותו, יהיה לך איך לשלם את החשבון טלפון. אל תקראי לניקו, זה מזל רע. תודה שדאגתי הרבה שנים, אני מצטערת על הכל. לפעמים המרחק הכי גדול הוא בין שני אנשים קרובים. מאזינים? עמדתי במשימה. נשיקה ראשונה לפני חלוף היום השלישי. יש שם מישהו? אני חוזרת למים. דיסני שיקרו? בחיים אין סופים טובים. עד כאן סוף השידורים. לילה טוב. הצטיינו.